בגם של בית ירוק. הניסיון בבית הזה הוא בעצם להראות כמה וכמה מערכות אקולוגיות, מערכות שעובדות בשביל לגרום לבית שלנו להיות כמה שיותר אקולוגי. קודם כל, הבית הירוק שלנו הוא בלוק עם הרבה דירות ולא בית פרטי, כי כמובן בלוק בעיר זה הדבר האקולוגי לעשות. בית ירוק שהדגמנו, כל מיני אלמנטים שאפשר לשלב בבית, איך לעשות אותו סביבתי יותר. למשל, גג ירוק, קיר של מטפסים, קיר ירוק, קיר עם אבנים טבעיות שמשמש מקום כינון לציפורים ולבעלי חיים אחרים, מקום מסתור. איך אפשר לשלב בגינה צמחי תבלין, צמחי ירקות, להשתמש בחיפוי שמאפשר לגשם לחלחל האדמה ולא להציף לנו את השביל גישה לבית, והרבה אלמנטים נוספים שאפשר לראות. על פרויקט בבית הספר שלנו, מחזור, מכל מה שאפשר למחזר. והתלמידים בבית הספר, התלמידות עובדות על זה חזק, ואנחנו, יש לנו תוצרים מאוד טובים, ואפשר לראות פה. היום אנחנו מעלים למודעות את תוכניות הלימודים בנושא איכות סביבה בדרך כלל לבתי הספר. יש כאן מידע גם בעברית וגם בערבית בנושא של מחזור, הכנת קומפוסט, זמני התקלות של חומרים לידוע התלמידים בבתי הספר היסודיים בדרך כלל. ובנוסף, כל מי שעובר, בעיקר תלמידים, חותמים על כתב נאמנות לסביבה, מתחייבים לשמור על הסביבה.